לכולם, אנחנו עומדים בערב חג סוכות, שיחול השנה יום הראשון בשבת, זמן שמחתנו, כך הוגדר בתורה. ההסבר הפשוט הוא כמובן חג האסיף, והאסיף מביא שמחה, אבל תמיד כשאנחנו עוסקים בשמחה, אז המחשבה והלב נפתחים, כאילו מי לא מחפש את השמחה, ולא תמיד כל כך פשוט להגיע אליה. יש שמחה פשוטה וטבעית, אבל הרבה חסמים ומבלבלים מסיטים אותנו מהשמחה. ההקשר של חג הסוכות עם חגי תשרי יכול לשלוח לנו נקודה אחת מרכזית מאוד סביב סוגיית השמחה, נקודה שמוסברת בספרים שונים, בסגנונות שונים. הניגוד הזה שנראה מאוד מאוד שונה בין הימים הנוראים לבין חג סוכות, זמן שמחתנו, הניגוד הזה מקבל דווקא את ההסבר שלו בביטוי המפורסם של תנא דבאליהו, שרבים הביאו אותו, שמחתי מתוך יראתי. שמחה נולדת פעמים רבות דווקא מכל מיני עבודות ש... באופן ישיר הם לא מסמכות. בדרך כלל אנחנו חושבים כדי להשיג משהו, לעבוד עליו דוח. רוצים להשיג שמחה? בואו נהיה שמחים. במידה רבה שמחה היא תוצר, פרי, הרגשה פנימית שהוא נולדת מאיזשהו מקום שאדם מגיע אליו. שמחה של חג סוכות יכולה ללמד אותנו הרבה על מה מוליד שמחה בחיים. בשפתו של בעל התניא, אזורים בדימה זה בחינת ראש השנה ויום כיפור, ברינה יקצור ובחינת סוכות. שמחה נולדת הרבה מתחושה שהחיים במקומם, שאדם יודע מה הוא רוצה, יש לו איזו בהירות בתוכו. הספקות הם אולי המחלה העיקרית שגורמת לאדם, גורמות לאדם חוסר שמחה. אולי זה מי אני, מה אני, מה אני רוצה. חוסר ודאות, חוסר בהירות, ספקות, חוסר שמחה. מאיפה נולדת לאדם בהירות? הוא יחשוב עוד שעתיים, יוולד לו בהירות? לא בטוח. השכל גם הוא ניזון ממרחב שבו הוא שרוי. המחשבות שלך והעצות שאתה נותן לעצמך לקוחות ממרחב של חיים ששם אתה שרוי. את מרחב החיים הזה צריך לטפח, כמו גינה. איזה עצים יפרחו ואיזה עלים ואיזה פרחים וכמה הם ישגשגו ויהיו מרעננים. זה תלוי במרחב ובטיפוח של הגינה. בראש השנה ויום כיפור אומר בעל התניא זה כמו החריש וההשקיה. לטיפוח הגינה, מרחב התודעה שבה אנחנו שרויים. ודווקא הכניעה המסוימת שאדם נכנע, הוא מתבטל ומקשיב לקולות של השופר, עובד בזיכוך פנימי, מנסה להיפגש עם טהרה, עם מילים שהן דורשות, הוא מכניס את זה לשפת החיים שלו. מי שלא נפגש עם זה, שפת החיים שלו נשארת קטנה. זה מה שיוליד לו גם את המחשבות. הדעת שלנו ניזונת ממה שאנחנו מכניסים אליה. כשאנחנו קצת עשינו אזורים בדמעה, למעשה שתלנו לתוך הדעת שלנו הרבה יסודות, שהם אחר כך נשתלים בתת מודע שלנו, נשתלים באטמוספירה. ואז האדם מקבל הקרנה חיובית של רושם אל תוך התודעה שלו. בסוכות, סוכה זה בהירות הדעת. חוזרים אל החיים, אנחנו לא מנותקים מהם כמו בימים הנוראים, מאוד חווים את החיים, עולם של עשייה, מאוד טבעי, אבל עליו שורה הסוכה. כאימא שוחחת על הבנים, שורה איזו השראה שיוצרת ישרות, אינטואיטיביות, בריאה, והיא מולידה את השמחה. כך מסביר רבי נתן.
או ככה אני מעט מגרד מתוך הדברים העמוקים של רבי נתן. אז אנחנו, מי לא מצפה בדור הזה לשמחה, והרבה מהשמחה נעדרת מאיתנו בגלל בלבולי הדעת. הדעת יכולה להפוך אותנו לכל מיני כיוונים, הרי אני יכולה גם לטהר את השרץ בכך וכך טעמים. השכל של עצמו יכול לשוטט לאלף ואחד כיוונים, ומי כמונו חיים בדור הזה יודעים שכל דבר ודאי אפשר להטיל בו ספקות. הוודאות של הדעת לא נוצרת מזה שנוכיח לאחד ועוד אחד, זה שנשתול אותה בגינה שלה. וזו עבודה שאולי בחג סוכות או בראש חודש תשרי אנחנו עושים אותה בצורה מאוד מרוכזת, אבל היא תובנה ל-120 שנה. התבטלות, הקשבה, מסירות, אמונת חכמים, מצוות, כל אלה ההשקיה של הגינה שלנו. בתוך זה תצמח לנו הדעת, משם תצמח לנו הוודאות, משם תצמח לנו הבהירות, וזה מה שיוליד לנו את השמחה. אז נאחל לכולם חג שמח, שנדע לשמוח באמת, שנדע להוליד בתוכנו את הצינורות שמביאים אל השמחה. ושיהיה שמח במובן הפשוט והטבעי לכולנו, והתחדשות גדולה בעזרת השם לקראת החורף, בשמיעת דברים חדשים, בלימודים חדשים, בשורות טובות, ישועות ונחמות.